כשאת פלרמו וטרנן זהבי. שתי הקבוצות ניסו להכריע את המשחק, כאשר פיורנטינה הצליחה להגיע למעט יותר הזדמנויות, אך לבסוף שתי הקבוצות נפרדו בשוויון אפס. אינטר שממשיכה לגלות יכולת בינונית, איכה את סיינה. שש דקות מהפתיחה, סיינה בהתקפה קטלנית, מצא את דסטרו מול השער, אבל סזר הדף, בניסיון, דריאנזה ניסה לכבוש, אך שוב השוער הברזילאי היה במקום, אבל בפעם השלישי, די אגוסטינו הצליח להשלים את המשימה, 1-0 לסיינה. בדקה 42, הכדור הגיע לדיאגו מיליטו, שעם הראש, נקח פנימה, לאחר שהכדור הגיע לרחבה, לאחר קרן של ורגסולה. 8 דקות לסיום, אינטר זכתה לפנדל אחר עבירה של מניני, הנגטומו ברחבה. דיאגו מיליטו ניגש לבעוט, והכדור הלך פנימה. 2-1 לאינטר. ובסיום, אינטר מנצחת 2-1 בסנסירו. יובנטוס שרצתה לחזור למקום הראשון, בקשה יריבה קשה בדמותה של לאציו. בדקה ה-30, פירלו במסירה נהדרת מצא את סימון פפה ברחבה, והחלוץ עצר את הכדור בחזה, ובביתת מספרת שלח את הכדור לרשת. שער אדיר לחלוץ האיטלקי, ו-1-0 לגברת הזקנה. לפני הרידה למחצית, סקלוני מאגף ימין נקבע כדור לרחבה, וסטפאנו מאורי מה לכולם, מתרומב עם הראש, נגח פנימה. שוויון אחת, לאציו הצליחה להשוות ממש עם הירידה לחדרי ההלבשה. 8 דקות לסיום, יובה זכתה לכדור חופשי, מכי 25 מטרים מהשאר. אלסנדרו דל פיירו לקח את הביתה, והנסיך שלח את הכדור פנימה. ביצוע נהדר של החלוץ הוותיק, וזה 2-1, ליובנטוס. בתוך תוספת הזמן, קוז'אק מלאציו חטף צהוב שני ואדום, ובסיום, יובנטוס מנצחת 2-1 וחוזרת למקום הראשון. נאפולי שלא ניצחה בארבעת משחקי האחרונים בליגה, איך היה לטלנטה? בדקה העשירית, מורלס הביא כדור באגף שמאל, ובונאוונטורה מהאוויר שלח את הכדור לרשת של דה סנטיס. 1-0 מפתיע לאטלנטה. לא עברו 3 דקות, ונאפולי מצא את השוויון לאחר שפנדב העביר שמאל אל אבצי, ששחרר בעיטה, קונציגלי עצר, אבל בהזדמנות השנייה, החלוץ שלח את הכדור פנימה. שוויון אחת. בדקה 57, שלוטו העביר כדור נפלא אל תוך הרחבה, ובליני, שהגיח מאחור, השתלט על הכדור, ומימין שלח את הכדור פנימה. 2-1 לאטלנטה, שחזרה לא הוביל במשחק. בדקה 67, הגנת נאפולי לא נקטע טוב בהגנה, וקלוס קרמונה עט על ההזדמנות, ומחי 20 מטרים, שלח כדור שטוח לפינה השמאלית. 3-1 לאורחים מפרגמו. 3 דקות מאוחר יותר, נאפולי נשאר בעשרה השחקנים, לאחר שפנדב ראה את הכרטיס האדום, לאחר עבירה על מוראלס. בסיום, אטלנטה מנצחת 3-1 מפתיע את נאפולי. אודינזה שרוצה, כרטיס לליגת האלופות, יצא למשחק חוץ מול רומא. בדקה השמינית, אוסוולדו קיבל כדור 20 מטרים מהשער, ארגנטיני גבר על הגנת אודינזה, ומתוך הרחבה, שחרר בעיטה, אנדנוביץ' עדף, אבל בניסיון השני, החלוץ שלח את הכדור לרשת. 1-0 לרומא. 2 דקות לפני סיום מחצית, דין נטלה הגביע כדור לרחבה, לעברו של פרננדס, והקשר השוויצרי, מול שוער רומא, שלח את הכדור לרשת. שוויון אחד באולימפיקו. 4 דקות לסיום המשחק, אוסוולדו גבר על אנדנוביץ' ברחבה, והחלוץ הוציא כדור רוחב לטוטי, והקפטן שלח את הכדור לרשת. 2-1 למערכת. בתוך תוספת הזמן, מרקיניו השלים את המלאכה לאחר הנגיחה שלו לשער, שקבע 3-1 וניצחון בסיום על אודינזה.